שלום לכל מאזינינו וצופינו, והיום שבת נחמו, שבת אחרי תשעה באב. אנחנו קוראים בתורה את סיפור מעמד הר סיני, הלוחות השניות. אומרת התורה, בדיברה של שבת, שמור את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך השם אלוקיך, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. אז רש"י היה ערני לשינוי הגרסאות, והוא שואל, ובראשונות הוא אומר זכור, אז מה קרה שפה הוא אומר שמור? עונה רש"י, שניהם, מה זה שניהם? גם זכור וגם שמור, נאמרו בדיבור אחד ובתיבה אחת נאמרו, ובשמיעה אחת נשמעו. זה אותו דבר, זה היה גם זכור וגם שמור. צריך עיון ברש"י הזה. א', למה ראה רש"י לחזור על שאלה שהוא כבר שאל ביתרו? והוא ענה שם. תכף נראה. בפרט ששם ביתרו הוא לא הזכיר שום דבר מהניסיות שהיה בזה. הוא לא אומר בתיבה אחת או בשמיעה אחת. בפרט שרש"י כבר אמר פה בבית חנן, בתחילת עשרת הדיברות, רש"י אומר, עשרת הדיברות כבר פירשתים. אז מה אתה מפרש עוד פעם דבר שכבר פירשת? אלא מאי, נצטרך לומר שכאן בבית חנן, רש"י שואל קושייה חדשה הוקשתה לו, לא הקושייה שהייתה בפרשת יתרו. אז כדי להבין את זה עלינו, להבין תחילה מה הייתה קושייתו ביתרו, ואז נוכל להבין למה כאן הוא חוזר על השאלה, זה לא אותה שאלה, וכאן הוא משנה את הנוסח של התשובה ועם אריכות יתרה. אז בואו נתחיל. קודם נראה מה שהיה כתוב בפרשת יתרו. יש לכם את זה בדף המקורות המצורף לסרטון. פרשת יתרו, הוא מתעכב על המילה זכור, ורש"י אומר, זכור ושמור, בדיבור אחד נאמרו. הוא ממשיך, וכן מחללי אמות יומת, וביום השבת שני כבשים, לכאורה סתירה, בדיבור אחד נאמרו. וכן לא תלבש שעטנז, גדילים תעשה לך, גם זה בדיבור אחד נאמרו. וכן ערוות אשת אחיך, מצד שני כתוב יבמה, יבוא עליה ויבמה, בדיבור אחד נאמרו. אז ככה זה גם פה. מביא שלוש דוגמאות. מה שלא נרגע ומוסיף, הוא שנאמר בתהילים. אחת דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי. אחרי שרש"י אומר את כל זה, הוא פתאום מוסיף. באותו דיבור המתחיל, בלי לפתוח דיבור מתחיל חדש. אומר רש"י, זכור לשון פעול, כמו אכול ושתו, הלוך ובכו, וכן פתרונו. תמיד שכתוב בלשון כזאת, זכור הפרוש כל הזמן, כל הזמן, אני לא אפסק. וכן פתרונות, תנו לב לזכור תמיד את יום השבת, שאם נזדמן לך חפץ יפה, תהיה מזמינו לשבת. זה הכוונה, זכור, כל הזמן תזכור. עד כאן דברי רש"י ביתרו. ורש"י שם מלא קושיות כרימון. ממבט ראשון, מה הוקשה שם לרש"י? השינוי הנוסח, שאיך זה כתוב זכור ובתחנן כתוב שמור, לא יכול להיות שזאת הקושייה. זה
לפי כללי הרבי שלימד אותנו, רש"י לא שואל מדברים שהתלמיד בן חמש למקרא עדיין לא למד. כשהוא לומד פרשת יתרו, הוא לא יודע שבבית חנן כתוב שמור. אז אין לו קושייה בכלל? למה רש"י צריך לענות על קושייה שלא נולדה? ב', אם באמת זו אותה שאלה, אז למה ביתרו הוא לא הציג את השאלה המפורש, ולהלן הוא אומר שמור. כמו שבבית חנן הוא פותח, או בראשונות הוא אומר זכור. אז הוא היה צריך כמו פה להגיד, זכור ולשאול. ולהלן הוא אומר שמור. הוא לא שואל ככה. דבר שלישי שלא מובן, מאיפה למד רש"י שבדיבור אחד נאמרו? איפה הם נאמרו בדיבור אחד? אני רואה כתוב זכור, לא כתוב בדיבור אחד. בכלל לא מובן מה זה בדיבור אחד, איך אפשר בדיבור אחד? אבן עזרא כבר התפלא על זה, ותקשיבו מה הוא אומר. והנה הדבר הזה הפלא ופלא, שהשם דיבר זכור ושמור בבת אחת, והיה ראוי להיות זה כתוב מפורש בתורה יותר מכל האותות והמופתים שבתורה שנכתבו. למה לא כתוב מפורש שזה היה אות ומופת? ואם אמרנו שאין דיבור השם כדיבור כל אדם, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא כל יכול, ויכול להגיד שתי מילים גם יחד. הוא אומר כן, אבל איך הבינו ישראל דיבור השם? כי האדם אשר ישמע זכור ושמור בבת אחת, לא יבין לא זה ולא זה. אז בפשוטו של מיקרו לא מובן, מה פירוש בדיבור אחד נאמרו? איפה? מאיפה לקחת את זה? שאלה רביעית שכל מפרשי רש"י שואלים. שלושת הדוגמאות שרש"י מביא על בדיבור אחד, הם לא נאמרו בכלל בדיבור אחד. מחללי עמות יומת נאמר בקיטיסו. וביום השבע שני כבשים נאמר בפנחס, שנת ה-40. אז זה לא במוקם אחד ולא בזמן אחד. אלא מה? כל הדוגמאות האלה זה, יש דין כללי, והדין השני הוא חריג. אז לזה אתה קורא בדיבור אחד? אין פה סתירה, זכור ושמור זה שני דברים הפוכים. מה שכתוב פה לא כתוב פה. פה זה לא סתירה. באופן כללי, חללי עמות יומת. יש חריג ביום השבת, שני כבשים. באופן כללי לא תלבש שטנז. באופן חריג, ציצית מותר. אותו דבר יש איתך. מעניין, יש עוד דוגמה. באופן כללי צריכים לשחוט את העוף. כשמגיע עולת העוף, כתוב, הוא מלק. פשע אסר, פשע התיר. לא קראו לזה בדיבור אחד. מה שאין כן זכור ושמור, זה לא סתירה בכלל, שואלים המפרשים. איך אומר ספר הזיכרון, אחד במפרשי רש"י, נזכור ונשמור. אפשר לקיים שניהם. מעניין, אחד מפרשני רש"י, משכיל לדוד, רוצה להגיד דבר פלפולי. הוא אומר, זה כן סתירה. כי חז"ל למדו בגמרא, כתוב זכור מלפניו ושמור מאחריו, שצריך לעשות תוספת שבת מלפני שבת, ואחר כך תוספת שבת לאחרי שבת. אז הוא טוען, יש פה סתירה. אם אתה אומר תוספת שבת לפני שבת, אז זאת אומרת שבשעה שלפני שבת זה כבר שבת. אז אם ככה, אחרי שבת, צריך להיות ששעה לפני השקיעה, כבר צאת השבת. אז זה סתירה? על זה הוא אומר בדיבור אחד נאמרו. אבל זה מוזר דבריו, מדוע? כשאנחנו אומרים שצריך להוסיף תוספת שבת, אין הכוונה שהתוספת היא חלק מהשבת. כל הרעיון הוא להוסיף מכל על השבת.
אז התוספת היא בעצם חול, רק הוספתי אותה כדי לקדש את השבת, להכין. אז גם בצד השבת אני מוסיף מהחול שאחרי שבת. אז דבריו לא מובנים. שאלה נוספת, כיצד לא הרגישו כל המפורשים שרשי בשונה מכולם, כולם לומדים זכור את יום השבת זה לעשות קידיש, זכור את יום השבת זה לעשות תוספת שבת. רשי עצמו מפרש זכור. איך הוא מפרש זכור? לא על משהו שעושים בשבת. רשי מפרש זכור על שאר ימות השבוע, שבמשך כל השבוע תזכור את יום השבת הקריבה ובאה. אם ככה זה לא סותר לשמור, שזה ביום השבת. אז אין כאן בכלל סתירה. שאלה אחרונה, קטע האחרון ברשי ביתרו, שהוא אומר זכור לשון פעול. לכאורה הקטע הזה היה צריך להיות תחילת דיבור המתחיל. קודם כל תפרש את המילה זכור. תגיד שזה לשון פעול. אחר כך תתחיל לחשוב מה קרה בתחנן, מה קרה ביתרו, מה ההבדל ביניהם. אבל למה הוא שם את זה אחרון? זה היה צריך להיות הביאור הראשון שלו. אלו השאלות והתמיהות ברשי ביתרו. אז כדי להבין את כל זה, נצטרך לשנות לגמרי את נקודת המבט שלנו. ביתרו, מה שהיה קשה לרשי, זה לא הסתירה מבית חנן. כי בית חנן עוד לא למדנו. אלא היה לו קשה בביאור של המילה זכור על אתר ביתרו. מה הוא קשה לו ביתרו? רעיון מעניין. כל הזכירות, יש שש זכירות בתורה, כל הזכירות הם אירועים שחוו בעבר, שלא נשכח אותם. זכור אשר עשה לך עמלק, זכור אשר קצפת את השם אלוקיך במדבר, מה שהיה בחורב. אבל יום השבת, מה פירוש זכור את יום השבת? בפרט שממשיך אחר כך כששת ימים עשה, וביום השביעי שבת. מדובר על שבס בראשית. מישהו מהם היה בשבס בראשית? לא הם ולא אבותיהם. אז הם צריכים להאמין שהקדוש ברוך הוא שבת, יום השביעי של שבס בראשית. אבל מה מתאים להגיד זכור? הייתי פעם בחוויה הזאת שהשם שבת בשבס בראשית, שאני צריך לזכור את זה? אלא מה תגיד? זכור את יום השבת העכשווי, שלא תשכח מתי שבת, כן? נשאלת השאלה, למה הם הוצרכו בכלל לציווי לזכור את יום השבת? הרי יש להם את הקצב של ירידה סמן, שביום שישי ירד לחם משנה, ובשבת לא ירד. אז ממוחה שהם רואים מתי שבת. זאת תזכורת שאי אפשר לשכוח אותה. אז למה צריך להגיד בכלל זכור? המן מזכיר להם את יום השבת. אלא ודאי מוכרחים לומר, כמו שרשי למד, שזכור הכוונה, זכור במשך כל ימי השבוע, תזכור ותתכונן לבואה של האורחת. אז אם ככה יוצא שאלה מעניינת. מה כתוב בהמשך? זכור את יום השבת, בשביל מה? מה התכלית של הזכירה? לקדשו. מה זה לקדשו? במה אתה מקדשו? שוב, קידוש על היין זה בחז"ל. ברש"י, פשוטו של מיקרו, לא מדובר על יין ולא על קידוש. מה זה לקדשו? כתוב הלאה. קדשו יהיה על ידי ששת ימים תעשה מלאכה, ביום השביעית לא תעשה מלאכה. אז אם הלקדשו קשור בעיקר לאיסור מלאכו,
אז היה קשה לרש"י, למה כתוב זכור שזה ציווי חיובי? הרי בעניינים של איסורים ולא תעשה, מתאים יותר הלשון שמור את יום השבת, ואז לא תעשה כל מלאכה. אז איפה השמור? לרש"י היה קשה, כי כל עניינה של שבת זה הזכירה וההכנה של הדוב אורנו אל שבוס. מה עם השמירה מכל האיסורים של המלוכה? למה לא כתוב שמור? אלא מה, יבוא מישהו יגיד, זכור הכוונה, כמו שקודם ניסינו להגיד, לפעולת הקידוש. אז הוא היה צריך לומר, זכור לקדש את יום השבת. וגם היה צריך לומר, כיצד מקדשים? הוא לא אומר, כיצד מקדשים? סימן שהלקדשו זה רק בלא תעשה כל המלאכה. אז היה יותר מתאים להגיד, שמור, כמו שאומרים, בלא יססה. זה מה שהיה קשה לרש"י ביתרו. אז רש"י עונה קודם כל על השאלה הכי מטרידה הזאת. מה הוא אומר? דע לך שגם זכור, הכוונה הציוויים החיוביים בשבת, הכונס לשבת, הקידוש של יום השבת, וגם שמור האיסורים של יום השבת, הם נאמרו בדיבור אחד. איפה? במראה. במראה הם נאמרו למשה בחד המחתא. אשי כבר אמר את זה. התלמיד בן חמש למקרא כבר למד. פרשס בשאלה, כתוב, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אומר רש"י, במראה נתן להם מקצת פרשיות של תורה שהתעסקו בהם, שבוס, פורה אדומו ודינים. אז טוען רש"י, בשעה שהם נאמרו למשה שם בסם לא, למשה, במראה, שם נאמרו לו באותה נבואה עצמה, זה הכוונה בדיבור. לא שהיה פה מסר מעורבל לראש המור ביחד, לא. אלא בדיבור אחד, באותה נבואה שהוא אמר לו שם את המקצס פרשיס, אז הוא אמר לו שם גם את הזכור, את המצוות החיוביות של שבת, וגם את השמור, את השמיר הסמלוך. אלא מה? שכאשר נכתבו בתורה, אז הקדוש ברוך הוא מסיבות מסוימות, בחר לכתוב, לחלק אותה. בעשרת הדיברות ביתרו לכתוב זכור, ובעת חנן לכתוב שמור. אבל במקור הם אמרו בדיבור אחד. על פי זה יהיה מובן שהמכנה המשותף של שלושת הדוגמאות שברש"י, זה גם אותו דבר. שאמירתם למשה בהר סיני הייתה בדיבור אחד, אלא בכתיבתם, הקדוש ברוך הוא חילק אותם, חלק בפרשה הזאת וחלק בפרשה הזאת. דרך אגב, מה זה בא ללמד אותנו שנאמרו בדיבור אחד? אז מובן משיחות של הרבי, שזה בא לחדש לנו שזה לא רק עניין של החרגה, פשע עושר, פשע איתיר. אסי דוי חלוט אסי. אלא יותר מזה, זה בא ללמד אותו שמכתחילה לא נאמר האיסור על החריג. כלומר, זה שביום השבוע שני כבשים בני שנה תמימים, זה לא שמחללים שבת כדי לקיים את העסק, אלא מכתחילה במחלליה, מות יומת, לא נכלל המלוך שבמקדוש. זה בכלל לא חילול שבת. אותו דבר באשת אח. זה לא שפשוט העסק של יבום או יבוא להביאים הוא דוחה את האיסור של... אלא שלכתחילה הוא בעצם המשך של האח. זה לא שמישהו אחר לוקח... הוא ממשיך את האח והוא עומד במקומו. עכשיו, כדי להבהיר עוד יותר את הפירוש החדש הזה, שמה?
שלא הכוונה שהם נאמרו במעורבל, אלא שהם נאמרו במקור הם נאמרו ביחד. אז רש"י מוסיף פה דבר מוזר, מה פתאום הוא מוסיף פירוש בתהילים? הוא שנאמר בתהילים, אחד דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי. מה רש"י רוצה להוסיף בזה? להסביר לנו פסוקים בתהילים? אז פתחתי ברש"י בתהילים, ושם כתוב ברש"י כך, שימו לב, אחז דיבר אלוקים, ששמעתי מתוכה שתיים. הוא מביא דוגמה מזה שכתוב בתורה, פוקד עוון, שהוא מעניש את הרשעים, אז הוא אומר, מכך אני בטוח שישלם שכר טוב לצדיקים. מחדה משמע שנייה. ושם רש"י מוסיף, ורבותינו דרשו, בסוחר ושומר, בדיבורך עוד נאמרו. מה פרוש דרשו? את העניין הזה של אחז דיבר אלוקים ושתיים זו שמעתי, הם אמרו את זה לא על פוקד עוון, אלא על זכור ושמור. היינו, שמי הביטוי זכור, אני לומד מזה גם את השמור, אף על פי שהוא לא כתוב. זאת אומרת, לא רק שהם נאמרו במראה, גם זה וגם זה, אלא אפילו פה בעשרת הדיברות שכתוב זכור, מזה אני מבין גם את השמור. אבל לא הכוונה שהם נאמרו באופן ניסי. ולכן רש"י ביתרו לא אומר, בטבע היחס נאמרו, בשמי היחס נשמעו, הוא רק אומר, בדיבור אחד נאמרו. כשהם נאמרו למי שהם היו בדיבור אחד. לכן רש"י שם לא הדגיש את הניסיות. עד כאן הסברנו את הרש"י ביתרו. בואו נראה איך מובן, אמרנו שמתוך הזכור מובן גם השמור, איך? ביתרו בחר הקדוש ברוך הוא לכתוב זכור, ובית חנן הוא בחר לכתוב שמור. הוא נשאל את השאלה, איפכא מסתברא, ביתרו, שהם עכשיו בתחילת המדבר, שם הם לא הוזקקו במדבר לתזכורת. מדוע? המן מזכיר להם כל שבוע מתי שבת. לא צריכים לעשות סימן מיוחד לזכור את השבת. מה כן אתה צריך? שמור. אז עד הרבה היה צריך להגיד דווקא ביתרו שמור, כי הזכור שם מיותר. על זה רש"י ממשיך ועונה. עכשיו אני מבין למה הקטע האחרון לא נכתב ראשון. כי הוא בא בעקבות השאלה הזאת. למה במדבר, כאשר יש להם את המן שמזכיר להם כל הזמן את שבת, למה הם צריכים זכור? היה יותר מתאים להגיד ביתרו שמור. זאת אומרת, רש"י, אתה יודע מה זה זכור? לא הכוונה שלא תשכח מתי שבת. יש לי מי שמזכיר לי, יריד הסמן. אלא הכוונה היא לזכור תמיד את יום השבת, שאם נזדמן לך חפץ יפה, תהיה מזמינו לשבת. זאת אומרת, החידוש ברש"י הוא בדרך הפשט, שמה זה זכור? בימות החול, כשאין סימן ניכר לשבת. עליו לזכור כל הזמן ששבת מגיעה. והוא צריך להכין. מה להכין? היום אנחנו מכינים צ'יקן, צ'ולנט. אומר, מעניין, רש"י משנה, בגמרא כתוב בימנה. ורש"י משנה ואומר חפץ יפה. למה? כי במדבר הם לא צריכים להכין בימנה. המן יורד להם, יש פה את כל הטעמים של צ'ולנד ושל קיגל ושל פיש ופלייש והכל.
אבל חפץ, יכולים למצוא איזה תכשיט יפה, איזה בגד יפה, תכין את זה לשבת. אז יוצא לסיכום, ביתרו הקושיה הייתה, איך מתאים הביטוי זכור, שהוא ביטוי חיובי, על איסורי המלוכה שהיה צריך להיות כתוב, שמור. מה התשובה על זה? תראו איך כלול השמור בזכור. התשובה על שירה שככה היא ככה. אם תזכור בכל ימות השבוע את יום השבת המתקרבת ובא, ממילא מה יהיה? ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך. ואז תהיה כל מלאכתך עשויה, כמו שרש"י אומר שם. וממילא לא תעשה כל מלאכה, כי היא כבר עשויה. וזה הלקדשו. שבזה יהיה יום השבת מובדל מכל הימים, שאין צורך בכלל לעשות שום מלאכות כולי. והכל עשוי. זה הפירוש שבזכור החיובי, שאתה זוכר כל השבוע, וממילא אתה מכין את כל מה שצריך לשבת, ממילא לא תעשה מלאכה. זה יהיה לקדשו. אבל ביתרו הוא לא התייחס רש"י לשינוי הנוסח מזכור לשמור, כי עדיין לא למדנו פרשת ואתחנה שכתוב שם שמור. הוא רק אומר, קרונית, למה לא נכתב שמור כמו שמתאים ללא תעשה? אז הוא אומר, אחז דיבר אלוקים, זכור, שתיים זו שמעתי, מתוך הזכור שמעתי גם את השמור. עד כאן ביתרו. שאין כי בפרשת בית חנן, התחדשה שאלה, שאלה חדשה, על שינוי הנוסח, מדיברה של שבת. לא למה כתוב הביטוי הזה ולא הביטוי האחר. אלא מוישה רבנו הרי מספר לבני ישראל, לא סיפור חדש, מספר להם מה היה. שעמדתי בהר סיני ואתם כולכם שמעתם, אז נשאל שאלה לכל השישים ריבוי של ישראל, שמעו במפורש מהקדוש ברוך הוא בהר סיני, זכור את יום השבת. אז איך משה רבנו שהוא מדבר לדור השני שנכנסים לארץ, בית חנן זה הרי כבר בשנת הארבעים, בסוף, בערבות מואב. אז איך הוא מדבר להם שבמתן תורה נאמר, שמור, מה, מי ששינה את הנוסח של עשרת הדיברות? לכן פה נאלץ רש"י לפרש שהיה כאן נס. איזה נס? שניהם בדיבורך נאמרו, ובטבע אחס נאמרו. ובשמי אחס נשמעו. אז ממילא לא שינה כלום בנוסח? שניהם היו בנוסח. איי, שאלנו שאלה קודם, אבן עזרא התפלא, איך יכול להיות כזה דבר? איך בני ישראל הבינו כזה מסר מעורבל? אז יש שאלה לפי אבן עזרא. לפי רש"י זה לא קשה. רש"י כבר לימד את הבן חמש למקרא. פרשת יתרו. על הפסוק מוישה ידבר, כשהיה משה מדבר מה שהוא שומע מהקדוש ברוך הוא, ומשמיע דיברות לישראל, הם לא שמעו מפי הגבורה רק אנוכי ולא יהיה לה. זאת אומרת, דיברס השבת לא שמעו את הקדוש ברוך הוא אומר. אז יצא עכשיו מאוד פשוט. מה שאומר בתיבה אחס נשמעו, מתייחס למוישה. מוישה בדרגת נבואתו הנפלאה, הוא היה מסוגל לשמוע מסר מעורבל, זכור ושמור גם יחד, כמו רוינס הקוילויס, והוא הצליח להבין את שניהם יחד. לישראל! הוא לא יכול להעביר להם מסר מעורבל, הם לא יבינו. אז לישראל הוא מסר במעמד הר סיני, הוא אמר להם, זכור. וכשהוא שחזר להם את הסיפור בערבות מואב, הוא אמר להם, שמור.
שאלנו איך שינית את הנוסח? הוא לא שינה נוסח, הוא שמע את שניהם. אז לגביו זה לא שינוי נוסח. באמת נאמר שם זכור, באמת נאמר שם גם שמור. רק להם הוא אומר את זה בשני מצבים שונים, כל פעם הוא אומר בביטוי אחר, אבל שניהם נאמרו לו, אז הוא לא שינה את הנוסח. שאלת השאלה עכשיו, למה יש הבדל בין סיני לערבות מואב? במילים אחרות, אם אמנם נשמעו שניהם למשה ביחד, באורח ניסי, אז נכון שהוא לא יכול להעביר את זה לבני ישראל ביחד, כי הם לא יבינו. אבל משה היה יכול להגיד להם את זה, שניהם ביחד. איך? הוא היה אומר להם, בסיפור החוזר, זכור ושמור את יום השבת. ולא היה בזה שינוי, כי הוא שמע את שניהם. למה הוחלט לפצל אותם? ואם הוחלט כבר לפצל, למה בראשונות דווקא נאמר זכור? ובדיברות בעת חנן שהן האחרונות נאמר שמור. כאן זה יובן, כמו שראינו בכמה שיחות של הרבי, שהיו שינויים במצב. זה גרם לשינויים בכל מיני פסוקים. בהר סיני הם הצטוו זכור. למה? לפי רש"י, מה הכוונה זכור אמר? שבמשך כל השבוע יכינו לשבת. למה הוא לא אומר איסור מלוכה? למה הוא לא מדגיש את השמור? התשובה מעניינת. כשהם היו במדבר, כל ימי השבוע שלהם נראו כמו שבת. מה היה להם לעשות? סידורא דפת, פורש, זורע, גוזר, לא היה להם. לבוש, הלבוש צמח איתם, לא צריכים לעשות לבוש. בית, אין בית, יש אוהלים. אז מילא כל הלמטס מלוכס, לא היה להם. מה שכן היה, זה אפייה ובישול, ואיסור לקיטה סמן, שזה עוצה מרשוס לרשוס. זה כמעט שאין להם מלאכות. ואז בעצם יוצא שיום חול שלהם נראה כמו שבת. איך שהרמב״ם מסביר, למה עשו איסור מוקצה? כי ישנם כאלה אומר שהם יושבי אוהל, הם לא עוסקים במלאכה. וישנם כאלה סתם בטלנים, שיושבים כל השבוע בתהילים, יש להם כסף בבנק, הם לא עובדים, כל השבוע שלהם נראה כמו שבת, שיגיע שבת במה יהיה ניכר שהיום הזה הוא שבת. באי עשיית מלאכה, כל השבוע הם לא עושים מלאכה. אז לכן שם עיקר ההדגשה הייתה זכור כל השבוע את יום השבת. בזה אתה תבדיל את יום השבת, כי תזכור אותו כל יום בימות השבוע, להכין כל יום משהו נאה לשבת. מה שאין כן, השמור הוא שולי. אז לכן הוא הדגיש את הזכור. אבל בערבות מואב, שם הם נצטוו שמור, שזה יותר על האיסור מלוכה. למה? כי עכשיו הם עומדים להיכנס לארץ נושבת, ושם תיפסק קייטנת הניסים שהייתה להם עד עכשיו. אין מן. והזדקקו למלאכות רבות, גם בסידור הדפת, וגם בכל מיני עבודות של לבוש ובית, והם הרי התפרנסו מהמלאכות שלהם.
אז הם עלולים לשכוח חס ושלום בשעבוד הפרנסה. הם ישכחו את מטרת הבריאה האמיתית, איך שישכרו כולם בביזנס. אז הם יהפכו להיות עבדים לעבדים. אז לכן, פה השתנה כל המוטיבציה של השבת. זאת אומרת, לא רק ההבדל בין זכור לשמו, גם הטעם לשמירת שבת השתנה כשהוא אמר להם את הדיברות בית חנן. זה הטעם. בלוחות הראשונות, בדיברות הראשונות שנאמרו ביתרו, שם כתוב שהטעם הוא, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. וביום השביעי שבת. אז כמו שהקדוש ברוך הוא שבת, גם אתם תשבתו. זאת אומרת, מדובר פה בשביתה אלוקית. ולכן שם כתוב, על כן ברך השם את יום השבת, ויקדשהו. מה אומר שם רש"י ביתרו? בירך ויקדשהו. מה ההבדל בין בירך לבין ויקדשהו? אומר רש"י, ברכו במן לכופלו בשישי, לחם משנה, וקידשו במן שלא היה יורד בו. אז מילא כולם ראו במוחו שזה קדושת היום הזה, שהקודש בריחו בעצמו, ראו במוחש שהוא שובת ביום הזה. זה נתן להם את החוויה של שבת, את הזכור, את החיובי של שבת. אבל כאן השתנה בדיברות האחרונות שבבית חנן, שם כתוב, וזכרת כי עבד היית במצרים. ויוציא אחר השם משם. No more עבד. אתה לא עבד לפרנסה. צריך לחדול מהעבדות. שמור מעשיית מלאכות. בזה יורגש שהיום שבת. כל השבוע אתה עושה מלאכות, ובשבת אתה שובת. אז השמור הוא העיקר. לכן בדיברות האחרונות, הוא מדגיש את השמור. אבל מה הבעיה? כשהוא אומר להם בדיברות האחרונות שמור, ולא תעשה כל מלאכה, הרי בדיברה של שבת לא מוזכר מהי מלאכה, מה הגדרים של מלאכה, מה נקרא בוינה ומה לא נקרא בוינה, מה אבות ומה תולדות. הפרטים, כשאני עושה את השבת בעיקר חיובי של השבת, ואין מלאכות, העיקר זה להביא את הקדושה ואת האווירה של שבת, אז לא משנה לי הפרטים של המלאכות, כי אני לא צריך לשבות מהם, כל השבוע אני לא עושה. אבל כשהם עומדים על סף כניסה לארץ, והוא מזהיר אותם שמור, לא תעשה כל מלאכה, הוא לא הסביר מה זה מלאכה, איך מלאכה. אז לכן הוא אומר, מיד בהמשך אומר רש"י, אחרי שהוא גומר את הפירוש על הזכור ושמור, הוא אומר, כאשר ציווך השם אלוקיך, אומר רש"י, איפה ציווך? קודם מתן תורה, במראה. מה הכריח את רש"י להגיד את זה? הרי אתה אומר שמור וזכור בדיבור אחד נאמרו במעמד הר סיני. אז גם השמור של בית חנן כבר נאמר בהר סיני. אז שהוא אומר כאשר ציווך השם אלוקיך, הכי פשוט להגיד, במעמד הר סיני הוא ציווך. ומפורשים אחרים באמת אומרים ככה. רבינו בחיי, הרשב"ם. אז למה רש"י אומר שהכוונה היא למראה? עוד שאלה, כאשר ציווך במראה, במראה קודם מתן תורה, ורש"י מדגיש, קודם מתן תורה. קודם מתן תורה לא שייך גדר של ציווי. ושרש"י עצמו אומר שם,
נתן להם מקצת פרשיות של תורה שהתעסקו בהם. זה לא ציווי. מקור הציווי הוא עמד הר סיני. אבל לפי מה שעכשיו הסברנו יהיה מובן. הוא רצה לרמז להם, אתם צריכים להיזהר במלאכות. שמור, זה עכשיו העיקר, בכניסה לארץ, עיקר השבת היא בשלילה. בלא לחלל שבת, בשמור ממלאכות. אבל לא פירשתי לכם אילו מלאכות. את הפרטים, לא פירשתי. אז הוא מוסיף, לא פירשתי, פירשתי. איפה? קודם מתן תורה, במראה, נתן להם פרשיות של תורה שהתעסקו בהן, ושם היה כל הפרטים. מעניין, יש דבר דומה לזה, אחד הפחות בחזל לקיומה של תורה שבעל פה, זה שכתוב, וזבחת, איך זובחים? כאשר ציוויתיך. כאשר ציוויתיך בעל פה. אז הוא אומר פה, כאשר ציוויתיך, באמת זה קודם מתן. מקור החיוב הוא לא משם, הוא ממעמד הר סיני. אבל למה אני אומר לך כאשר צבחה? שם אמרתי לך את הפרטים של, של שבת וכל המלאכות והתולדות. צבחה בעל פה, ומשם אתה תדע איך לעשות את השמור ולהיזהר מכל מלאכה ומכל תולדה ומכל צל של מלאכה, כפי שציוויתי אותך במראה. אז יצא עכשיו לסיכום. בבית חנן, רש"י מפרש את שינוי הנוסח. איך הוא מפרש? הוא אומר, משה שמע את שניהם ביחד. ישראל לא שמעו ביחד. אז לגבי משה זה לא נקרא שינוי? איי, למה הוא לא אמר להם את שניהם ביחד? למה הוא אמר ביתרו, זכור, ובבית חנן, שמור? זה תלוי בהבדלי התקופות. כך יצא ששמור וזכור בדיבור אחד. מעניין שיש ירושלמי, שלא אומר כמו רש"י, בירושלמי משמע, שלא רק משה שמע אותם ביחד, פורש אומר הירושלמי, שכל ישראל שמעו אותם ביחד. זה השורש לפיוט, שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, גם אנחנו שמענו אותם ביחד, זה לפי הירושלמי. פירשי אנחנו שמענו אותם בנפרד, וזה הסיפור של שתי הגרסאות בזכור לעומת שמור. צ'אבס וצ'אבס.